ايه؟ כרגיל, בשיעור הראשון פה יש הרבה אנשים שמצליחים להתברבר בדרך. אני אתן לה עוד דקה שתיים לכולם להגיע. אני רוצה... ככה לנצל את הדקות האלה שאנחנו נדעו ממש בצד השיעור, שאני אתן קצת מוטיבציה. קודם כל, ההרצאות האלה, אנחנו מסתדים לעשות פה החלטה של השיעורים בחדר הזה. תזכירו לי תמיד אם אני שולח לשים את המיקרופון, אחרת לא שומעים שום דבר בהחלטות. דבר שני, אני רואה שאנשים עדיין באים, אז אנחנו ככה תנסו, אם אתם נמצאים בקבוצה קטנה יחסית, אני חושב שיגיעו עוד כמה שדיברו איתי ואני לא רואה אותם, אז נשב קצת יותר קרוב, יהיה יותר נוח. אז אני רואה פה אנשים עם, כמו שחשבתי שיהיה פה, אנשים עם רקע שונה. כמה פה תלמידי ה-ICNC? כרגע בערך חצי. כמה תלמידי הנדסה יש פה? אני לא רואה הרבה. הנדסה שנה ג' ד', אתה תלמיד הנדסה מובהק, כן. וכמה מקומות אחרים, אני יודע, מדעי המחשב? אין כאן כרגע פיזיקאים או מתמטיקאים, כאלה דברים. יש גם כאלה, אוקיי, יופי. ומדעי המחשב באיזה שנה? רביעית, זאת אומרת, מוסמך כבר. תלמיד שנה רביעית מדעי המחשב. ואתה? אתה, כן. דוקטורנט בפיזיקה. מדעי המחשב. אוקיי, וכמובן יש פה כמה אנשים שעובדים איתי בכל מקרה, באים מתוך נימוס. אז... המטרה של הקורס הזה, שאני באמת מקווה שנדע בסוף השעתיים האלה מי באמת נמצא פה, כי זה משפיע מאוד חזק על כמות הרקע שאני צריך לבנות. המטרה של הקורס היא באמת לתת איזשהו הסתכלות יחסית מעמיקה על שאלות בבקרה. תורת הבקרה, אבל הכוונה שלי היא לעשות קורס מתקדם יחסית, כלומר קורס שמבוסס על ידע קודם, ואני כתבתי את זה במייל שהפצתי אתמול, מה אני מניח בתור ידע קודם, אבל זה אף פעם לא בדיוק קיים, וגם מסתבר שחלק די גדול של ההתחלה, השעות הראשונות, אני חייב פשוט ליישר קו. בעיקר הם באים גם תמידי שנה ג' הנדסה, שבדרך כלל נמצאים פה הרבה, אני לא יודע למה הם לא פה היום, אבל שבעצם באים מיד אחרי קורס ראשון במערכות דינמיות או באיגוד אותות, שגם אותם אני רוצה לראות פה, אבל מצד שני באים פה דוקטורנטים בשנה הרביעית של מדעי המוח, או כל מיני אנשים שאמורים לדעת הרבה יותר, אז ברור שיש לי איזושהי בעיה של רקע, שאחד הדברים הראשונים שאני רוצה לברר פה זה כמה באמת צריך לעשות את היישור קו הזה, ואיפה אפשר להתחיל. אבל מיד אחרי יישור הקו שיכול להימשך שלושה ארבעה שיעורים, שזה בעצם החזרה לתורה של התורה הלינארית של בקרה, שזה חלק גדול מהקורס בכל מקרה, אבל השאלה היא כמה אני צריך להניח ידע במערכות דינמיות ומערכות לינאריות וכאלה דברים. הניסיון שלי, כמה שנשמע לא טוב, תמיד עדיף לא להניח, או להניח את הרקע המינימלי, תמיד טוב. זה טוב בכל הרצאה, בכל מקרה, לא נניח שיודעים. אז אלה שיודעים נהנים וכשהם מבינים משהו, ואלה שלא יודעים לומדים מחדש. מה שאנחנו מדברים על מערכות בקרה, זה בעצם אחד התחומים הקלאסיים ממש של ההנדסה, כלומר זה תחום שכמעט אפשר להגיד שבשבילו ההנדסה המודרנית נבנתה. כלומר, איך בונים מערכות שיש בהן שני מרכיבים שמעניינים אותנו? חישה והתנהגות, או חישה ותנועה, חישה ופעולה. כשאני מדבר על מהנדסים, אנחנו בדרך כלל חושבים על מין דברים כאלה.
שתכף אני אדגים לכם איך דבר כזה עובד, שזה דברים שהיום נעשים מאוד מאוד פופולריים, בגלל ביקבלה שכל אחד היום יכול לקנות לגו כזה, זה לגו קצת יקר בשביל ילדים קטנים, אבל ילדים גדולים, זה יופי של תעצוע. כלומר, אפשר לבנות היום בבית מערכות חכמות למדי שיש בהן את כל האלמנטים שאנחנו רוצים להבין פה. כן, אז למשל הרובוט הזה שאני תכף אדגים לכם אותו, זה תוצאה של פרויקט, בעצם זה מימוש של הפרויקט המסכם שלנו בעזרת, או אחד מהפרויקטים המסכמים שאני בדרך כלל נותן בקורס הזה, בלגו שמהווה מבחינתי, ושוב בעיקר לתלמידי ההנדסה, אבל גם לאחרים, הקורס הזה אמור לספק את הרקע התיאורטי, כדי שבמעבדה שבאה אחרי הקורס הזה, יוכלו באמת לבנות, אבל לא רק לבנות, אלא גם להבין איך דבר כזה עובד, ואיזה סוג של אלגוריתמים אפשר להפעיל בשביל שדבר כזה יעבוד. אז מה שאתם יכולים לראות זה בעצם מודל לגו של סגווי, שאמור איכשהו לייצב את עצמו, ותכף נדבר על זה קצת יותר בפירוט. אז למהנדסים זה די ברור, כן, שמערכות שיש בהן את שני המרכיבים האלה, של חישה ושל התנהגות, הן מערכות נורא מעניינות, כן, הן באיזשהו מובן השיא של ההנדסה, כן, מערכות שבאמת מסוגלות באיזשהו מובן לעשות דברים בעולם. לחוקרי מוח, זה אפילו עוד יותר ברור למה אנחנו מתעניינים במערכות כאלה, כי במידה רבה מאוד מה שהמוח עושה, כן, לדעתי זה כל מה שהוא עושה. כלומר, המערכת שחשה את העולם באמצעים שונים ומשונים, ומתנהגת באיזשהו מובן מועיל לקיום ארוך הטווח של המערכות האלה. הייתי אומר שזאת ההגדרה של מבחינתי של מערכות חיות. מערכות שמנצלות מידע חושי כדי להתנהג באופן מועיל או שמביא לשרידות ארוכה הטווח שלהם. ולכן אני חושב שההבנה של המתמטיקה של מערכות כאלה, מערכות שיש בהן חישה והתנהגות, היא באמת אולי השאלה היסודית גם בהנדסה וגם במדעי המוח. זה בדיוק החיתוך של שני הדברים האלה שמעניינים אותם. וכמובן שזה נשען על הרבה דברים אחרים, על הבנה של הפיזיקה והבנה של המתמטיקה הלא טריוויאלית שיש פה ברקע של לעשות את זה, וכן על הפשורה של משהו דברים. המטרה של הקורס הזה מבחינתי היא להביא את המהנדסים למצב שהם יוכלו לבנות, לתכנן ולהבין מערכות מהסוג הזה. זה לא חייב להיות לגו, כן? מערכות אולי יותר חכמות, תכף נראה כמה דוגמאות לקצת יותר מעניינות. ושל חוקרי המוח, יש לנו בעצם תחום מאוד רחב של נושאים שאנחנו נוגעים בשאלות האלה, כן? בין אם זה באמת הבנה יסודית של איך המוח עובד, כלומר, כמו שאמרתי, המוח לבד, בלי שום דבר נוסף, היא מערכת חשה ומתנהגת, או בקרה של מערכת חשה ומתנהגת, חדר הבקרה של הסיפור הזה, כמו שנבין את זה בהמשך הדרך. ומצד שני, אנחנו עושים היום דברים שהם שילוב של ההנדסה ושל המוח, כמו שאני מיד אדגים לכם, באיזשהו סרט, אז נחזור רגע למחשב ונסגור רגע את האור. סליחה, לא, את האור, לא את המקרה. אז נסתכל אולי על דוגמה אחת נחמדה. טוב, זו אחת מתוך שתיים שאני רוצה להראות לכם. כן, אז זו דוגמה למה שאנחנו קוראים היום מערכת ביונית, או מערכת שמשלבת את הרובוטיקה עם את ההנדסה של רובוטים של צעצועים מהסוג הזה, עם מערכות ביולוגיות, אז רגל מלאכותית. איך בונים מערכות כאלה? אז ברור שבשביל לבנות מערכות כאלה אנחנו צריכים להבין את שני המרכיבים האלה, גם איך בונים מכונה שנשלטת על ידי איזשהם פולסים עצביים כאלה או אחרים, או על ידי איזושהי תנועה, נקראת תנועה של שרירים. אתן לכם אולי עוד דוגמה אחת אפילו יותר מרשימה. מערכות מכניות, הן מכוערות ומגבלות. Are you actively closing the hand? I'm not doing anything with the hand. I'm not doing anything with the hand. I'm not doing anything with the hand. Keep it up. Elbow down.
יכולים לעבור ישר מהמוח, או על ידי, במקרה, רוב המקרים האלה, על ידי תנועה ולו שולית שהאדם מסוגל לייצר. זו שאלה שבדרך כלל נמצאת בתפר הזה שמה קוראים לו Biomedical Engineering, או הבנה גם של ההנדסה וגם של המערכות החיות והביולוגיות. אז יש תחום מאוד מאוד רחב של נושאים שהקורס הזה מהווה בשבילם בסיס לדעתי. לצערי, לא כולם נלמדים בהיקף הנדרש פה או באיזשהו מקום אחר, אבל אז לכן אני מנסה לחשוף פה חלק מהדברים. המטרה האישית שלי, כן, בדיוק היום קראתי בדמרקר איזה כתבה קטנה של מישהו שלא מבין שום דבר, שהוא גם נשיא האקדמיה, נשיא אחת המכללות בארץ, המכללה הטכנולוגית בחולון, שכתב שצריך לנתק את המחקר מההוראה. כן. הגיע הזמן להפסיק את הסיפור הזה של אוניברסיטאות נוסעות למכור לכם שיש קשר בין מחקר טוב והוראה טובה. אז זו דוגמה מצוינת לשטות מוחלטת, שהקורס הזה, כמו קורסים רבים שאנחנו עושים פה במסלול הזה, ב-ICNC, אמור לעבוד באמת. מבחינתי הקורס הזה הוא קודם כל מנוע למחקר. כן? זאת אומרת, הרבה פעמים ניגע פה ממש בשאלות שמבחינתי בחזית התחום הזה, קצת מכך אולי ההוראה קצת נפגעת, כן? היא לא אולי רהוטה ונקייה וברורה כמו שקורס שנלמד שנה אחרי שנה בדיוק אותו דבר, הרבה שנים צריך אולי להיות, במקום שזה מה שצריך לעשות באמת, אבל אני בפירוש רוצה להביא פה אנשים למצב שהם יראו ויחשפו לשאלות הכי מתקדמות שיש בתחומים האלה, וכולל בין היתר שאלות המחקר שלי, כמובן זאת הסיבה שחוקרים מלמדים, כי אנחנו, זה מקדם לנו את המחקר. במקרה הזה, הקורסים שלי לפחות הם ממש נעשים כמעט יותר בשבילי מאשר בשבילכם, כלומר אני ממש רוצה להכריח את עצמי לעבור על החומר הזה כדי שאני אוכל להמשיך לעבוד עליו בצורה יותר רצינית, ותוך כדי ההוראה שלו אני גם מטמיע ומפנים ואפילו הרבה פעמים מגלה דברים חדשים ממש בהכנה של השיעורים. אז זה ברור לגמרי שקורסים מהסוג הזה לא יכולים להינתן אלא במוסדות מחקר, במוסדות שיש אחר כך אחרים גם עבודה ש... במקרה שלכם, במקרה שפחות של תלמידי המחקר פה, אני הייתי רוצה שבאמת יבואו אחר כך ויגידו, אוקיי, אני רואה יישום כזה או אחר בעבודת המחקר שלי לרעיונות האלה. אז לפעמים אני אומר, הקורס עצמו הוא לא תמיד הכי צלול וחודד ובהיר ועם כל הבדיחות הנכונות בכל המקומות הנכונים, בשביל לקבל ציון גבוה מהתלמידים, שזה פחות או יותר לא מטריד אותי בכלל. אני נורא רוצה שתקבל ציון גבוה, כן, שלא תבינו לא נכון, אבל אני באמת הרבה יותר רוצה שאתם תחשפו לשאלות שיעזרו לכם במחקר שלכם. זה נכון בעיקר לגבי תלמידי המחקר פה, שרובכם כרגע, אבל אני בכל זאת לתת בלא כלום אני לא יכול, אז אני כרגע ממש לא מרגיש שאני עושה את זה, כי אין כאן אף אחד שהוא לא פחות יותר תלמיד מחקר, אבל בהנחה שיהיו גם כאלה, אנחנו צריכים להתחשב בהם ולעשות את הקורס קצת יותר דומה לקורס של תואר ראשון, ולכן אנחנו גם נותנים פה תרגילים, ונותנים פה, ויש לנו תרגל, חפפתי לו את היד מספיק חזק שיסכים לעזור לי, וזה סטס שהוא גם תלמיד שלנו וגם עושה עוד הרבה דברים אחרים, אבל הוא יעזור לי בהפנמה של המושגים והרעיונות שאנחנו מדברים עליהם פה. בסופו של דבר צריך ללכלך את הידיים, כן, אין מה לעשות, אי אפשר ללמוד דברים כאלה רק מרצות, פשוט לא עובד. אז כיוון שרשמית הוקצו לנו רק שעתיים בשבוע, למעשה אנחנו דרשתי שזה יהיה 3 שעות, אז השעה של התרגיל כרגע עוד לא ממש מוגדרת, היא קצת פלוטינג, כי יש לי שיעור גם לפני וגם אחרי בחדר הזה, אז זה קצת מסובך למתוח את השעתיים האלה, אבל אנחנו פירוש נעשה תרגיל, שמבחינתי נחשב לעוד נקודה של שעה, של הרצאה, ואחד הדברים שנעשה בוודאות זה בשבועות שלי, מסיבות כאלה אחרות, אני לא יכול להיות פה, למשל בעוד שבועיים, ב-12 בנובמבר, יש לנו כנס גדול שרץ כל השבוע פה, שיחייב אותי, אז ביום שני בעוד שבועיים, שזה 12, נדמה לי, לנובמבר, לא יהיה, אני לא אהיה פה, אבל יהיה תרגיל. ואותו דבר זה נכון גם לגבי השבוע הראשון של דצמבר, שאני אהיה בניפס,
יהיה תרגיל פה. אז אלה לפחות שני שיעורים שבהם אנחנו נטמיע את הדברים על ידי תרגילים. עכשיו שוב, ברמת הלוגיסטיקה, אז הקורס הזה בצורות שונות על ידי וכל מיני פורמטים שונים, אנחנו מעבירים אותו כבר כמה שנים פה, וכל פעם בהתאם לקהל ולצרכים ולמה שמעניין אותנו, אז כזה קצת משתנה, אבל בכל זאת יש לנו איזשהו ווב פייג' שבזמנו הכין סטודנט בושם לוי שפיגלמן, שהיה סטודנט של אילון של יורם זינגר ועבד בזמנו בדיוק על השאלות האלה של הנוירופוסטיזיס, כלומר איך מחברים זרוע רובוטית למוח של קוף, ותוך כדי העבודה שלו בנינו גם את הקורס הזה, ואני עדיין נעזר במסגרת שהוא בנה, בנינו יחד, כן, אבל הוא ייצר וכתב לקורס. אז אם אתם, הבעיה שזה מאוד לא מעודכן, כלומר זה נכון ל-2009 בערך, אבל אנחנו מתקנים את זה, כלומר אנחנו הרבה דברים נוספים. אני רק רוצה, מה שעשיתי כרגע זה נכנסתי בעצם לאתר של הקורס הזה מ-2009 דרך האתר שלי אישית. אם אתם מסתכלים על הלינק של הקורס הזה במקומות אחרים, זה יעביר אתכם לכל מיני מודלים לא מעודכנים או מעודכנים באופן חלקי שאין לי הרבה שליטה עליהם כרגע. אז מעבר לדברים שרציתי להראות לכם פה, כן, עוד כל מיני דוגמאות, כן, אנחנו תכף נסתכל אולי על משהו יותר בסיסי. אז יש פה גם המון חומר עזר, כן, אני קודם כל אולי חומר עזר לקורס שאני שומר אותו, משאיר אותו פה כרגע, לא כולו רלוונטי לנו, לא בכולו אני אשתמש, אבל הוא מאוד מאוד מועיל בתור רקע. אז אם אתם מסתכלים על האתר הזה, אז יש בו כל מיני, יש עוד סילבוס של הקורס, תכף אני אראה לכם אותו, כן, קצת שיניתי אותו, ויש את ה-lecture notes האלה שהם בנויים קצת לפי הקורס הישן, אבל הרבה מאוד מהחומר רקע שנמצא פה הוא רלוונטי והוא מועיל. בעצם פה יש את כל הסרטים האלה שעכשיו הזכרתי. כן, תכף אני אראה לכם את שני הסרטים האלה, כי זה יביא אותנו אל הלב של השאלה הבסיסית שאנחנו רוצים לענות עליה. אז בהפסקה אני אפעיל את הרובוט הזה ואראה לכם איך הוא באמת עובד, אבל שוב, למהנדסים שנמצאים פה, תחשבו על זה בתור יעד, כן? איך בונים דבר כזה שעובד, זה בסך הכל משחק נחמד. רק אגיד לכם בכל זאת מה יש פה, כן? יש אותם להתחיל לדבר על זה. אז הרכיבים שכל אחד רואה פה, כל מי שאוהב קצת לשחק בלגו, יש פה שני מנועים, סרבו מוטורס כאלה שמזיזים את הגלגלים, יש פה מחשב ובטריה מאוד כבדה שנמצאים בו בקופסה הזו, עם איזה לוח בקרה קטן ששולט על המחשב, ויש פה שתי מערכות של סנסורים. יש פה ג'יירו, כלומר זה לא בסדר, זה סנסור שמרגיש את הנטייה של העץ כזה, את הזווית שבה הוא עומד, פה, שגם הוא חלק מהלגו, ויש פה עוד סנסורים, שתי העיניים האלה, שהם סנסורים אינפרה-אדום כאלה, שהאובייקט הזה רואה איתם, והמטרה של התרגיל הזה הייתה לגרום לדבר הזה א' לעמוד, וב' לנוע, לעמוד בצורה יציבה, שזאת השאלה הראשונה שאנחנו נפסק את הדרצים, אז מה זאת אומרת? לייצב מערכת כזאת בצורה לא, מהמקום שנראה לחלוטין לא יציב, נכון? אם אני לא אפעיל משהו הוא ייפול, כמו הסגווי, מצד אחד לייצב אותו, מצד שני לגרום לו לאיזושהי חישה של העולם, כן? אז שמקרבים אליו למשל את היד, הוא מתרחק, וזה בעזרת העיניים האלה. אז יש כאן המון דברים, ואיך באמת כותבים קוד שבסופו של דבר מייצב את הדבר, זה תכלית מאוד ישירה ושאני הייתי רוצה שכל אדם בקורס הזה בסופו של דבר ידע לעשות. לפחות באופן תיאורטי. עכשיו, אבל מעבר לזה אני הולך הרבה יותר רחוק מה שאמרתי, אני רוצה ללכת לכל מיני תורות מתמטיות מתקדמות יותר שיביאו אותנו בסופו של דבר לתובנות יותר עמוקות על איך מערכות כאלה יכולות לעבוד, מה העקרונות האופטימיזציה, העקרונות הווריאציה לפעמים מתנהגים, ואיך בכלל בונים מתמטיקה כזאת של מערכת חשה ומתנהגת. אז כאן the sky is the limit, משום שיש הרבה, אפשר ללכת מאוד מאוד רחוק ומאוד מאוד עמוק בשאלות המתמטיות שאנחנו רוצים להתעסק בהן, וזה מידה רבה מאוד תלוי בכם או בתגובה שלכם למה שאני אנסה להגיד, כמה רחוק נלך בעניין הזה. אז אם אני אסתכל כרגע על הסילבוס האופטימלי שאני רשמתי לעצמי, נמצא פה,
שחקן. אז זה מהמייל הזה שלחתי אתמול. אז אנחנו בעצם מדברים, כן, מעבר למה שעכשיו פחות או יותר עשיתי, שזה איזשהו ניסיון לשכנע אתכם שהשאלות האלה חשובות ומעניינות, וכל חוקר מוח לפחות צריך לדעת עליהם משהו, למרות שלא כולם יודעים. זאת אומרת, רחוק מאוד מכולם, מטב שכולם יודעים. אבל אלה שאלות מאוד מאוד מרכזיות, מאוד מאוד יסודיות, כן, בכל מערכת, אפילו תאים בודדים, כן, יש להם את שני האלמנטים האלה של חישה והתנהגות. הם חשים את העולם בסנסורים כימיים, חשמליים ואחרים, והם מתנהגים, הם נעים, הם גדלים, הם מתפתחים, הם מתחברים אחד לשני, הם עושים כל מיני דברים. זאת אומרת, הדברים האלה של בקרה, של חישה והתנהגות, זה מתחיל אפילו וירוס, כן. כל מערכת חיה יש לה את כל האלמנטים האלה שדיברנו עליהם עכשיו. כמובן שזה נכון גם למערכות מורכבות יותר, אבל מיד אחרי זה אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לנסח לעצמנו איזושהי תורה מתמטית שאפשר להתחיל לעבוד איתה, והבסיס לכל העניין הזה זה התורה של המערכות הלינאריות, וזה דבר שאיתו ישמש לנו ברקע. זה דבר שאני באמת רוצה להשתמש בו, ואני רוצה באמת שנבין אותו, ולדעת איך בונים מעליו את כל עקרונות האופטימיזציה, ואיך בונים עליו את כל השאלות הבסיסיות של מה זה בקרה ומה זה יציבות ומה זה התנהגות אסימפטוטית כזאת או אחרת, ונראה את זה מיד במובנים של איך מייצלים את החיות, מערכות כאלה או דברים מהסוג הזה, זה מיד ייכנס. אבל זה הבסיס, האמת היא שאני הולך לעשות את זה בצורה שהיא קצת שונה מהצורה שבה זה נעשה בקורסים ההנדסיים האלמנטריים, שגם אותם חלקם אני מלמד. אני במקום לדבר על יציבות במובן הקלאסי של יציבות אסימפטוטית או יציבות ביבו או דברים כאלה, יש כאן מישהו שלא שמע את המושגים האלה, טוב, נדבר על זה קצת. אנחנו נדבר בתורה, בסוגים יותר מתקדמים, מה שנקרא יציבות ליאפונוב, ואת הדבר הזה אני רוצה להכניס ממש מהר, כלומר כבר בשיעור הקרוב, ולעבוד איתו הלאה. שזה יתאים לנו גם למערכות לינאריות וגם למערכות לא לינאריות. ובעצם אני הולך ביד על שכה, למרות שאני הולך לעשות סקירה של מערכות לינאריות, אני הולך לדבר על הגדרות שמתאימות ויתאימו לנו גם במערכות הלא לינאריות. אני יודע שכל זה כרגע עדיין קצת באוויר, אבל החלק השני הוא מה שאנחנו רוצים, כאן אנחנו בעצם נדבר בעיקר על הבעיה של איך מייצבים מערכת. כלומר, בהנחה שיש לנו משהו דומה מאוד לסגווי. כן? איך אני מייצר מצב שמערכת מכנית נמצאת במצב, מיוצבת במצב שהוא באופן טבעי לא יציב. אנחנו בכלל נדבר הרבה על העניין הזה של יציבות, אנחנו נראה שאחרי שנלמד לייצב מערכות בנקודה, אנחנו נרצה לעבור לשאלה הרבה יותר מעניינת, איך מייצרים מסלול, או איך מייצרים דרך אופטימלית כדי להגיע ממקום אחד למקום שני. ולעניין הזה אנחנו קיימת תורה שלמה שנקראת הבקרה האופטימלית, שאני אדבר עליה ברחבה בחלק השני של ההקדמה מבחינתי, שמביא אותנו, מחבר ומכיל ומכליל דברים כמו למידה מחיזוקים, עקרונות וריאציה, כן, מה שאולי חלק אתם מכירים בפיזיקה, עקרונות הווריאציה של המכניקה, כן, עקרון המילטון, עקרון הפעולה המינימלית, דברים מהסוג הזה, שיכנסו כאן מאוד מאוד יפה, ונבנה כאן איזה מין פורמליזם המילטוניאני כזה לפיזיקאים שביניכם, שמתאר מערכות בקרה, רק בניגוד מה שעושים במכניקה, כאן אנחנו מדברים על מערכות שיש עליהן כוח נוסף שמשנה אותם ומפעיל אותם. אחרי שנדבר על בקרה אופטימלית, אנחנו ננסה להרחיב את זה לכל מיני מושגים של מה עוד אפשר להגיד מעבר לבקרה הלינארית בעזרת כלים של אופטימיזציה, וכאן אם וכאשר יישאר זמן, אני די סקפטי לגבי העניין הזה, אז אני אנסה להגיע גם לממש שאלות מתקדמות שנמצאות בלב העניין שלי היום, כן, ההכללה של תורת ליאפונו ומושגים מאוד מתקדמים יחסית במערכות לא לינאריות, במיוחד דברים שמעניינים אותי היום בהקשר של מערכות שיש להם גם איזשהו מודל גיאומטרי של העולם. זה נכון במיוחד לגבי מערכות שיש להם נניח חוש כמו ראייה. אז ראייה, שכולנו מכירים היטב אני מניח, בניגוד נניח לשמיעה, שגם עליה נדבר קצת, היא חוש שבנוי מאוד חזק על גיאומטריה. איזושהי ראייה גיאומטרית של העולם, ואנחנו באיזשהו מובן בונים מודל, אז רובוט רואה, כן, בניגוד לרובוט הזה שלא רואה, הרובוט שיש לו מצלמה, או יש לו
חושים שצריכים להיות באיזושהי אינטראקציה מאוד חזקה עם הגיאומטריה של העולם, נוח לתאר בכלל חושים כאלה, תפיסה ראייתית. ואנחנו נראה שזה גם נכון לגבי הגיאומטריה של הבקרה עצמה. כלומר, נראה שיש פה איזשהו מבנה גיאומטרי מעניין במבנה הפנימי של הבקר. שני הדברים האלה מתוארים מאוד יפה במושגים של גיאומטריה דיפרנציאלית, או ליתר דיוק חבורות באלגברות לי, שזה דבר שמאוד מאוד חם היום, עם הרבה דברים בעולם, הרבה מקומות בעולם, והייתי נורא רוצה לגעת בזה, כי זה מבחינתי בסיס טוב לה. אז השאלות האלה, שנשאיר אותם אולי לסוף הקורס, ואולי אפילו רק נושאים מתקדמים שלא ניגע בהם ממש בקורס, אבל הם נושאים שהם מאוד בחזית המחקר שלי היום. לגבי ספרות, כן, נגמור עם העניין הזה ואז אתן לכם לשאול. יש המון ספרים, יש ספרים ממש קלאסיים, ספרים האלה, אבל יש בעצם שלושה ספרים שאני אעזר בהם באופן מאוד מאוד הדוק. הספר הראשון זה ספר שאני מאוד ממליץ עליו, שנקרא Linear System של אנצקליץ ומישל, שהוא ספר קצת יותר מתקדם מהספרים שאנחנו לומדים בדרך כלל בתואר ראשון במערכות לינאריות, כי יש פה קצת יותר רוחות וקצת יותר מופתף יותר מדויק, אבל הוא מבחינת נושאים מכסה את המושגים היסודיים, שאנחנו נדבר עליהם פה, כן, מערכות עם משוב, בלי משוב, ניתנות לבקרה, ניתנות לתצפית, כל המושג של estimation, הקשר בין estimation ובין שירוך מצב המערכת ובין חוק הבקרה והדואליות של הבעיות האלה, כל מיני דברים מאוד יפים שכבר נמצאים פה ונמצאים ברמה של קורס מערכות לינאריות. זה הבסיס. באיזשהו מובן, אין לנו באמת תורה טובה למערכות לא לינאריות, וכל מה שאנחנו עושים זה תמיד לוקחים את הבעיות הלא לינאריות ואיכשהו מחזירים אותן לעולם הלינארי, והעולם הלינארי הוא מאוד יפה ומאוד סגור וצריך להכיר אותו. אחרי זה אני אשתמש בספר הזה של סלוטין, שגם אותו הזכרתי פה, שהוא ספר שנקרא Applied Non-Linear Control. הספר הקטן והחמוד הזה הוא אחר לגמרי מהספר הזה, במובן הזה שהוא מניח שכולם יודעים כבר את כל התורה הלינארית, ומיד מתחיל עם מה שנקרא תורת ליאפנוב. אני קצת מערבב את הדברים האלה. אלה דברים שקצת חלק מכם נתקל בשאלות מהסוג שמתוארים בספר הזה, בקורס של יעל וידרמן למשל על המערכות דינמיות, או ביטרמן, על phase-space analysis, דברים כאלה שאני אחזור אליהם מאוד מהר כבר היום, אני מקווה. בספר האחרון שאני אשתמש בו הרבה, יש למשל עוד כמה ספרים שאני אשתמש בהם, אבל זה בעצם כרך אחד מתוך שניים של ספר חדש שיצא ממש בשנה האחרונה, לפני כמה חודשים, של איש שאני גם מכיר טוב, צ'יריאקין, צ'יריקיאן, אני מכיר אותו, את השם שלו כשאני אגיד, שהוא בא ככה מהצד המתמטי של ההנדסה וכתב ספר שיש מעט מאוד ספרים שמחשבים שלושה נושאים כאלה ביחד, נקרא Stochastic Models, Information Theory and Lie Groups. ומבחינתי זה שילוב אידיאלי, כי אחד הדברים שאני עושה בקורס הבא בעיקר, זה מחבר את המושגים האלה שנלמד פה של תורת הבקרה עם מושגים של תורת אינפורמציה, ואיכשהו מנסה למזג אותם. וחלק מהדברים האלה מבססים, הוא עושה גם פה, ובין היתר הוא עושה פה את כל הקשרים האלה שאני אדבר עליהם קצת בין חבורות לי והמבנה הגיאומטרי של העולם, בעיות כמו ראייה ובקרה, ובין, זאת אומרת, חבורות לי גם בדינמיקה וגם בתפיסה, נקרא לזה ככה. אני יודע שאלה נושאים שבדרך כלל אנחנו לא מדברים עליהם יותר מדי במסלול הזה, כי זה מתמטיקה שהיא מותחת את הידע שיש לחלק מהאנשים פה עד הקצה, אבל אנחנו, שזה אנחנו פה, כן. לנסות ללכת קצת יותר מעבר למה שלומדים בדרך כלל. זאת אומרת, הרבה גיאומטריה, הרבה מתמטיקה רציפה, שמדעי המחשב קצת חסר, והרבה סוגים כאלה. אבל אני לא הולך לעשות את זה, למרות שבספר הזה הוא עשה, אני חושב, איזון מאוד נכון בין משפטים ובין... אבל רמת הריגורוזיות שאפשר לעשות בקורס כזה דחוס, היא כמובן מאוד מוגבלת. מי שמצפה פה לקורס מאוד מתמטי, עם כל ההוכחות עד העת שלו נכון, אז... לא להתאכזב את זה. אנחנו לא יכולים לעשות את זה פשוט, וגם לא כולם צריכים את זה, אבל אנחנו כן יודעים איפה למצוא, ואם שואלים שאלות אנחנו גם קצת, זאת אומרת אפילו אני, יכול קצת לקחת את זה לכיוונים האלה יותר לעומק. זהו, אז זה הקורס. שאלות על זה? כל מה שאמרתי עד עכשיו? לא. אוקיי. אז נתחיל אולי בסרט הזה שרציתי להראות לכם קודם, כן רגע על שני הדברים האלה, זה קצת קטן, אני לא יודע איך להגדיל את זה.
פה אתם רואים רובוט מאוד קטן שמנסה לקום. זאת אומרת, זה רובוט קצת דומה לרובוט הזה, רק יש לו מנועים קצת יותר חזקים. הרובוט הזה לא מסוגל להעמיד את עצמו, אין לו כוח לעשות את זה. אני צריך לשאול, אתם תראו יותר בהפסקה, אני צריך להעמיד אותו לפני שהוא מתחיל לפעול. כי אין לו כוח, פשוט אין לו מומנט מספיק חזק. הרובוט הזה מנסה להתרומם, וזה מה שהוא עושה לפני איזשהו תהליך שאנחנו קוראים לתהליך של למידה, כן? שזה הקשר ללמידה מחיזוקים. ואם אני אסתכל על הסרט השני, זה מה שהוא יודע לעשות אחרי שהוא לומד. זה די נחמד בשביל לעמד ולהתייצב במצב היציב. השאלה היא איך לומדים דבר כזה ומה בעצם השאלות שאנחנו רוצים. תחשבו על זה בתור יעד ראשון, לייצב מערכת במצב הלא יציב שלה, במצב שהוא לא באופן טבעי יציב. איך עושים את זה? אז האמת היא שאחת הבעיות הגדולות שיש לי בכיתה הזאת זה שאני אף פעם לא יכול לעבוד בו זמנית גם עם הלוח וגם עם השקפים, אבל זה בדיוק מה שאנחנו צריכים, אז אנחנו נמתג את זה איכשהו באופן מתקווה על הדעת, מקווה שבחדר אחר פעם נוכל לעשות את זה כמו שצריך. אז בואו רק ככה שנבין שאנחנו באותו עמוד. אם הייתם רוצים, אני אשאל אתכם ככה, אני לגמרי חופשי, איך פותרים את הבעיה הזאת? אתם יודעים מה, אולי אני יכול לדבר לכם איך זה עובר. אני פותח את הלגו הזה ומעביר אותו למצב המצב שאפשר להריץ התוכנית, זה קצת מסובך, אבל זה בסוף קורה. אוקיי, עכשיו צריך to hold still. אני מעמיד אותו ולוחץ על הבקר. שימו לב שהוא לא רק מייצב את עצמו, אלא גם מרגיש אותי ואמור לא להיתקע בקירות ועוד כל מיני דברים יפים שהוא יודע לעשות. אבל זה רק אמרתי לכם שדברים כאלה גם באמת עובדים. עכשיו בואו ננסה, אני אמרתי, זה אני מביא בעיקר בשביל למשוך את הילדים שביניכם, אני מקווה שכולם פה כאלה, שירצו גם קצת לשחק. אז דרך אגב, שהוא נופל, אז הוא נופל, זה. הוא לא עד כדי כך חכם שהוא יודע גם לקום. הוא נכנס למצב, כמו שאתם אומרים, הוא לא מקבל את הפידבק המאוד חיוני מהרצפה, הוא צריך להרוג אותו. זהו, החיים נגמרו. מה? כן. איך הוא חש? אוקיי, שאלה טובה. לא, הוא לא חש את הפעילות מהרצפה, אבל הרצפה צריך להיות תפקיד מאוד מרכזי. כן. זאת אומרת, בגלל התנועה, אז הסנסורים פה אומרים לו שהוא אין לו חישה מהגלגלים. היה יכול להיות לו. לא? שאלה טובה, בוא נעשה אותו אחר כך שיפוע. לא בטוח. אני לא חושב שהוא אמור לבוא בשיפוע, אבל אולי. אז מה בעצם ראיתם פה? סתם, אני בכוונה רציתי להפעיל את זה. מה קרה כאן? בואו ננסה עכשיו לחשוב. מה המרכיבים המתמטיים של הייצור של המערכת הזאת, לפני שאנחנו כותבים אותה על הלוח? תזרקו, חופשי. תוך כדי כך תגידו לי את השמות שלכם, כי אני נורא רוצה להכיר את כולם פה. אוקיי, זהו. עכשיו בטריה לא תיגמר. מישהו מוכן להסביר לי מה קרה? איך לקחת מנקודת מבט הכי פשוטה בעולם? מה אני צריך בשביל לנסות לפתור בעיה כזאת? מידע על העולם. כן. זה לא אקסלרומטר, יש לו כאן משהו שאומר לו באיזה זווית הוא עומד. אפשר לעשות את זה עם אקסלרומטר. כן. בואו ננסה לחשוב רגע באיזשהו מובן יותר פורמלי. כולכם למדתם קצת, אני מקווה, מערכות דינמיות. ואתם יודעים בערך על מה אני מדבר. אז מה האלמנטים הפורמליים שנכנסים לתוך תיאור מתמטי של מערכת כזאת? אני
שואל את זה רק בשביל לקבל איזושהי, כמו שאתם מבינים, די מהר, הקורס הזה עוסק בפידבק, במידה רבה מאוד. בלי המשוב מהעולם, אנחנו קשה לנו לעשות משהו, אז אני צריך את הפידבק מכם. אני צריך קצת לקבל תחושה שמה שאמרתי נקלט באיזשהו מקום. אז מה אתם חושבים? בואו נגיד, אני צריך היום לצייר מערכת כזאת, מה אני עושה? במה אני אשתמש? זה משהו שמשווה ביניהם, כן? יש בזה משהו. אנחנו צריכים לבנות שפה. קודם כל. יש לי שפה מתמטית שתאפשר לנו לתת משמעות למה שאת קוראת מצב. זה מושג מאוד מאוד יסודי, אבל לא כל כך טריוויאלי. באמת שאחרי שאנחנו נעבוד קצת עם המושג הזה, נראה שכמה הוא לא טריוויאלי, כי הרי יש לנו לדבר על זה עם אנשים מחוץ לעולם שלנו, אז מסבר שזה נורא קשה להסביר לאנשים מה זה מצב. בטח מה זה מצב פנימי, או מה זה מצב דיסקרטי, וכל מיני מעברים בין מצבים, כל מיני דברים, כי אני צריך איזשהו לדבר על זה בצורה מדויקת. אני מסכים איתך שהמילה מצב שחזרה 3 פעמים במשפט שלה, לפחות, היא מאוד מאוד יסודית כאן. ומה זה המצב הזה? עכשיו, אמרת עוד משהו שמשווה את המצב שלו למצב הרצוי, ועושה איזשהו פרש ביניהם, כלומר, צריך להיות למערכת מצב, צריך להיות משהו שמשפיע על המצב, וצריך להיות משהו שמאפשר לנו לדעת אם הוא נמצא איפה שהוא צריך להיות, ואם לא, נתקן אותו. זה בערך הכל. כלומר, אם אנחנו נדע את 3 הדברים האלה להגדיר כמו שצריך, ולהכניס אותן למסגרת מדויקת שאפשר יהיה לעבוד איתן, אז יש לנו אולי סיכוי לפתור את הבעיה הזאת. אז בשביל זה אנחנו, כמו שכולכם יודעים, כן, אנחנו משתמשים בתורה מתמטית שנקראת הצגה מתמטית של מערכות. אז שימו לב, יש כאן דבר אחד נורא מרכזי שנמצא ברקע של כל מה שאת אמרת, זה תפיר רק את שמך. נטע. נטע, אני כמובן יודע, אני רק שוכח כל הזמן. אז נטע אמרה לנו, לא אמרת את זה מפורש, אבל יש כאן כמובן, כל העסק הזה הוא אמבדד בתוך משהו שאנחנו קוראים לו זמן. כלומר, יש מצב לפני ומצב אחרי. כלומר, דבר ראשון צריכים לתאר את כל ה... משתנים האלה, שנקרא להם תכף משתנים דינמיים, כפונקציה של הדבר היסודי הזה שאנחנו קוראים לו זמן. הזמן זה בעצם הדבר הראשון שצריך להזכיר שמדברים על מערכות דינמיות, דברים שמשתנים בזמן. אני כרגע לא רוצה להיכנס בקורס הזה לשאלות עוד יותר אלמנטריות, מה זה זמן ועל איזה זמן אני מדבר, ונשאיר את זה כרגע למקומות אחרים. יש זמן. הזמן הזה מבחינתי הוא מספר ממשי, שנע ממינוס אינסוף עד פלוס אינסוף. זה מה שאנחנו קוראים זמן רציף. אנחנו נראה שהרבה פעמים נוח, תסתכלו במערכת הזאת, למרות שהיא מתנהגת בעולם הרציף לחלוטין, כן? היא עבדה פה בעולם, עדיין כל מה שקורה בפנים הם ממש במושגים יותר פשוטים של זמן, שנקראים זמן בדיד. אנחנו, זאת אומרת, שזמן שהולך בצדדים קבועים, כמו שעון שמתקתק צעד הקטן אחרי צעד, אנחנו צריך איכשהו את שני העולמות האלה, של זמן בדיד ושל זמן רציף, ננסח כך שיהיה לנו קל לעבור ביניהם. לדעת מה אנחנו עושים כשהוא באמת נע בעולם, ומה אנחנו עושים עם התוכנית מחשב הזאת שרואה את העולם רק בזמנים בדידים. יש מישהו שלא ראה את הדברים האלה אף פעם, דגימה, דברים מסוג הזה? אני חושב שואל בשביל לדעת, אם אתם לא תענו לי זה לא יעזור, זה רק איזה... מי מכן לא שמענו שם משפט הדגימה? שיודע שאפשר להפוך זמן רציף, זמן בדיד באיזושהי דרך בתנאים מסוימים? אוקיי, נדבר גם קצת על זה, אבל אני מקווה שנמצאו גם שנמצאים מבחינתי ברקע. אוקיי, אז הדבר הראשון שאני צריך זה משהו שמתאר מצב והשתנות שלו בזמן. נכון? אז אנחנו ניקח, ואני מצטער שוב, אני מתחיל באמת ב-very basics, ואין לנו הרבה ברירה. אני רוצה להתחיל עם איזשהם שקפים שאני מקווה שהם פחות או יותר מוכרים לכולם. לפחות הדברים מהסוג הזה ראיתם. אין דבר יותר טוב כמו שאתם יודעים מדוגמה. אז אני מתחיל עם תיאור של מערכת דינמית ש... יש לי פה היום מישהו יודע איך יוצאים בתוך הבראוזר לפול סקרין? בתוך פיירפוקס? מה? או קונטרולר F11? F11?
שמשפיע עליו. כן. טוב, הוא לא... אני עשיתי את זה קודם, הוא לא ממש אהב את זה, אבל... לא חשוב. מי שיצריך לגלות יחסים את זה, זה יעזור לנו קצת. בכל מקרה, אלה שקפים שהכנו כבר מזמן, ואני תמיד נוח להשתמש בהם, ואני אחרי השקפים האלה אעבור ללוח. השעה הראשונה לגמרה, אז אולי נעשה הפסקה בכל זאת, וחכו קצת בלגו. תחזרו הנה, נתחיל לדבר על דוגמה אחת ספציפית של מערכת דינמית, שתעזור לנו להפנים המון מושגים. בסדר? אם אתם יודעים על עוד מי שרוצה להיות בקורס הזה, אז תגידו לו עכשיו.
להתחיל אותו, צריך ללחוץ מספיק פעמים של הכתור כתום, מה שיכנס למחר שאומר לך שתניע את הכתור הצפה. ואז ללחוץ עוד פעם, עד שהוא נותן את הצור כזה, עוד פעם. זה חיישן מלחה? זה חיישן, זה מין ווליום. הוא מרגיש אותי. הוא לא ייכנס לקירות. לא כך עובד, זה עובד. ואני אמרה, איזה קורס בנו אותו? מעבדה ברובוטיקה. האמת היא, זה פרויקט שאני מעבדה כזו בנדסה. חשבתי לה, אנחנו בקורס שלי, עשינו רק מודעת של זה. לבנות את זה עובד המשמעת. יש רעש
טוב, כן. רוצה להתחיל? נמשיך? אז לפני שאני צולל לתוך הפורמליזם, אני רואה שאיבדנו פה כמה אנשים בדרך, אני רוצה לתת דוגמה באמת פשוטה שאני מניח שראיתם, מחלק נראה, למערכת דינמית, ואני רוצה להבהיר כמה מושגים מאוד חשובים בדרך, כלומר, איך אנחנו בכלל מייצרים מה שנקרא משוואה של מערכת דינמית, משוואות של מערכת דינמית, מה בעצם עומד מאחורי זה, מה אנחנו מעבירים באיזשהו מובן מודל, במקרה הזה מודל ביולוגי מסוים של, של אוכלוסייה שיש לה התרבות טבעית וטורף, כן, בעיה ביולוגיה אפשר לקרוא לזה, כאן הפרדיטור פריי מודל. שוואות מאוד פורסמות שנעשו בזמנו על ידי שני האנשים האלה, לוטקה וולטרה. וולטרה, מי שבטח שמעתם שם שלו, כי הוא אחד המתמטיקאים שפיתחו את סיסטם תיאורי ככה בתחילת דרכה בצורה מאוד יסודית, ויש המון דברים שנקראים על שמו. אבל אני רוצה להביא את זה, כי זו באמת דוגמה מאוד ברורה, אני חושב, סוג הניתוחים שאנחנו בדרך כלל עושים במערכות דינמיות. אז אנחנו מניחים שיש לנו כאן אוכלוסייה, שאנחנו נדבר על המספר שלה, על הריכוז שלה, אנחנו דבר ראשון מגדירים מה שאנחנו קוראים לו משתנים דינמיים. אנחנו נקרא ל-X כפונקציה של אותו משתנה זמן שהזכרתי קודם, X של T, זה יהיה לצורך העניין הגודל היחסי, הם נורמל באיזשהו מובן לאחד, של מה שנקרא אוכלוסיית הטרף. כן, אתם יכולים לחשוב על זה, אני יודע, כמו אוכלוסייה של דגים בים באיזושהי בריכה גדולה או משהו כזה. ושיש לה איזשהו ריבוי, כן, שריבוי שתלוי במידה מסוימת, נראית איך אנחנו מדלים דבר כזה. ויש אוכלוסייה נוספת שאנחנו נקרא לה כאן, נקרא לה W, בהקשרים יותר כללי נקרא לזה X1 ו-X2, לא משנה, W של T, אלה שני משתנים דינמיים, שמתאר לנו את הגודל של אוכלוסיית הטורף. כן, תחשבו ש יש לי בריכה עם דגים, ואני מכניס שם איזה דג נוסף שטורף אותם. איך אני מתאר את הדינמיקה של מערכת כזאת? אז אני, הדבר הפשוט שאנחנו עושים זה ממציאים או חושבים על משהו שהוא סביר מצד אחד ופשוט מצד שני, שיכול לתאר את מה שאנחנו קוראים המשוואות הדינמיות של המערכת. אז מה זה אומר? כשאני אומר הדינמיקה, אני באופן לגמרי כללי, מתכוון לומר איך האוכלוסיות האלה משתנות בזמן. ואיך אנחנו מתארים שינויים בזמן. אז רק הנגזרת לפי הזמן, אם אנחנו מדברים על המשתנה בזמן רציף, או בעזרת ההפרשים בשני זמנים עוקבים, אנחנו מתארים משתנים בזמן בדיד. זה דבר שילווה אותנו לאורך כל הדרך, מכאן ועד עולם. אז אנחנו רוצים לתאר דינמיקה, אנחנו צריכים להגיד איך המשתנים הדינמיים, במקרה הזה האוכלוסיות, שתי האוכלוסיות השונות האלה, מתפתחות בזמן. מה משפיע על השינוי שלהם? מה שאנחנו יוצרים פה זה מה שקוראים משוואה דיפרנציאלית, במקרה הזה רגילה בשני משתנים מסדר ראשון, שאומרת כאן האוכלוסייה של הנטרף במקרה הזה מתרבה בהיעדר הטורף בצורה לא לינארית, שמתוארת על ידי המכפלה המעניינת הזאת 1 מינוס x כפול x, כן, אני מניח שזה בין 0 ל-1, ומה שהאיבר הריבועי הזה, הפרבולה ההפוכה הזאת, מנסה לתאר,
כן, הפרבולה הזאת זאת פרבולה שתפסת ב-0 וב-1, כמובן, ומקבלת מקסימום ב-0. נו, אז אין רק בדיקות, בדיקת ערנות, מה שאני אומר. בחצי, נכון? למה זה כל כך סובך להגיד? ושם אני מקבלת ערך חצי כפול חצי, שזה יהיה רבע, נכון? אז זאת פרבולה, במקרה לדינמיקה מסוימת הזאת שמתוארת על ידי פרבולה, יש המון דברים מעניינים שאפשר להגיד עליה, אבל זה בין היתר נקרא לוגיסטיק מפ או דברים מהסוג הזה. אבל זה כבר לא לינארי. כשאני אומר שזה לא לינארי, מה אני מתכוון בזה? שוב, אני רק עושה בדיקת פידבק, בדיקת קשב. למה זה לא לינארי? כי יש פה פונקציה לא לינארית של X. אנחנו נדבר בצורה יותר כללית, ננסה להבהיר מה אנחנו יודעים בפונקציה לינארית של X, אבל זה משהו מאוד מאוד מסוים, זה לא כמו שלפעמים אומרים בפסיכולוגיה, כל דבר שעולה מונוטונית, אני יודע, נקרא לינארי, לא. לינארי זה משהו מאוד מסוים שאומר שזה פונקציה שהיא קיימת מה שקוראים עקרון הסופרפוזיציה, כלומר שהפונקציה של קומבינציה לינארית היא קומבינציה לינארית של המוצאים. אנחנו נדבר על זה בצורה יותר מדויקת, זאת לא לינארית. למה? כי יש פה באמת את האלמנט X בריבוע הזה. אז מה שזה אומר שהאוכלוסייה לא מתרבה בשני הקצוות. גם אם היא באפס, כלומר, אם יש אפס זהו, תישאר שם, היא מתה, וגם שהיא מילאה לחלוטין את הקיבולת, אז גם כן לא יכולה להתרבות. תחשבו על זה שאין מקום יותר. זהו. אז גם באפס וגם באחד היא לא מתרבה, ויש לה את הריבוי המקסימלי באמצע, בחצי. קצב הריבוי המקסימלי. עם קצב ריבוי, נתנה לנגזרת כי הזמן של הדברים. אז זה תיאור מאוד הגיוני, כמובן מאוד פשטני, אבל הגיוני, של מערכת של דגים באקווריום. הם יתרבו, כל עוד יש להם מקום להתרבות, יציגו להתרבות שהם ממלאים את האקווריום עד אפס מקום, עד שאין להם מקום יותר וכן הלאה. ובאמצע הם יעשו כל הדברים, אפשר לחשוב על זה גם, אומנם רביעה א-מינית, אבל אפשר לחשוב על זה כסיכוי של שני דגים להיפגש, וזה מה שגורם להם להתרבות. זה לא בדיוק. אבל זה כאילו יכול לתת סוג כזה של רציונל, יכול לתת איברים הטיפוס הזה, של מכפלות. עכשיו, אנחנו מוסיפים לעניין הזה משהו יותר מעניין. האמת היא שכבר המשוואה הזו, כמו שאנחנו נראה, בלי התורף, היא כבר מאוד מעניינת. היא כבר יכולה ליצור מסלולים, וגם לא פשוטים של איך האוכלוסייה הזאת נראית כמות של הזמן. דבר על זה, ואם נסתם ראיתם את זה במקומות אחרים. אני יודע שיעל מדברת על זה בקורס הזה. עכשיו, אם יש לנו תורף, אנחנו אומרים, אוקיי, יש עוד אוכלוסייה, אוכלוסיית ה-W, שגם היא בין 0 ל-1, והאוכלוסייה הזאת, ברגע שהיא פוגשת את X, כלומר, נמצאת הסיכוי שאני חושב על זה כהסתברויות, אז אפשר לחשוב על זה כהסתברות שהם ייפגשו, אם הם פוגשים את זה באיזשהו רייט, באיזשהו סיכוי B, W תורף את X ומחסל אותו. בסדר? אז זה נותן לנו את האיבר השני במשוואה הזאת, שאומר מה האינטראקציה, כן? מה הקשר בין W ו-X. בלי זה הם לא יכירו אחד שני. וחוץ מזה, קורה איך ה-W עצמו משתנה, גם פה יש לנו עוד משוואה נחמדה, כלומר, איך הוא מתרבה בגלל זה שעל זה טרס, כלומר, זה שהוא פגש את X גורם לו, עושה לו טוב, כן? אז גורם לו לעליית קצב הקיום שלו, זה ה-C הזה, כן? ה-C הזה אומר, ההתרבות של W תלויה בטרס. בניגוד ל-X שהוא צמחוני ומתרבה בעצמו, W מתרבה על ידי טרס של X, וחוץ לזה הוא גם מת בקצב קבוע. כלומר, חלק הזה, DW, אומר שאם הוא לא טורף, הוא ימות. אם D הוא חיובי, אז הוא ימדח אקספוננציאלי, כמו שאתם רואים, אולי אתם עוד לא רואים, אבל כשרואים דבר כזה, W נקודה שווה למינוס DW, ישר רואים D חי אקספוננציאלי. נכון? אז יש לנו כאן דינמיקה, כמה שהיא פשוטה, היא מתארת מצב די מעניין. איך אנחנו מנתחים את ההתנהגות של מערכת דינמית כזאת? כן, מה עושים? אפשר לפתור אותה. כן. הדבר הראשון שהייתי רוצה לעשות, אנחנו נדבר על זה כמובן הרבה, זה לעשות מה שנקרא אינטגרציה של המשוואות האלה, נכון? מה זאת אומרת אינטגרציה של המשוואות? אני אכתוב את זה תכף ללוח בצורה ברורה, אבל אם יש לי באופן כללי, אני פשוט אמרתי, יש לי גם בהם לוח, לוח וקיר ביחד, לוח ומסך ביחד. טוב, אבל בעיקרון יש לנו כאן איזושהי משוואה מהצורה X נקודה
שווה ל-F של X, לא חשוב כרגע, יש לי משהו, מדבר כרגע על משתנה אחד, יש לי חוק, אני מדבר על הרבה משתנים, אז כל מה שאני אעשה זה להגיד זה בעצם וקטור וגם זה וקטור, ויש לי משוואה מהצורה הזאת. כשאני אומר לעשות לה אינטגרציה, למה אני מתכוון? אני יכול להגיד, המשוואה הזאת, הנגזרת שווה למשהו, שקולה לגמרי למשוואה האינטגרלי. דרך אגב, אני אדבר עברית, אני רואה שאף אחד לא יסונן. יש לנו כלל ב-ICNC, שאם יש אדם אחד שמבקש שזה יהיה באנגלית, אז זה יהיה באנגלית. אבל בדרך כלל, אם לא מבקשים, נוח לכולם שזה יהיה בעברית, אז נעשה את זה בעברית. למרות שההקלטות, אני אישית יצרתי את החוק שצריך לדבר אנגלית. X של T, אז איך נראה האינטגרציה של משוואה כזו? כן, אז באופן עקרוני זה מאוד פשוט, אני עושה אינטגרל כאילו לפי T לשני הצדדים, ואני מקבל אינטגרל של נגזרת, מה ייתן לי? אינטגרציה זה אומר שאני לוקח את האינטגרל, נניח מ-T0 עד איזה T1 dt של שני הצדדים של המשוואה הזו, נכון? ואני אקבל, או עד T, נעשה לזה, אני איזה P' באמצע, אז אני אקבל ש-X של T פחות X של 0, נכון? X של T0, זה טעות שאני עושה כל הזמן, X של T0 זה האינטגרל של אגף שמאל של המשוואה הזאת, נכון? אני ירדתי מספיק נמוך, זה האינטגרל של צד שמאל, וזה שווה לאינטגרל מ-T0 עד T של ה-Fx, כאן צריך לכתוב T פסיק בשביל שזה יהיה ברור מה אני עושה, יכול להיות ש-F עצמו תלוי גם מפורש ב-T, אבל כרגע אני אתעלם מזה, DT פסיק, נכון? אז לדבר הזה אני קורא אינטגרציה של המשוואה הדיפרנציאלית, וזה נותן לי פתרון פורמלי של המשוואה. זאת אומרת בעצם ש-x של t שווה ל-x של t0, שזה אנחנו אוהבים לקרוא תנאי התחלה, נכון? זאת אומרת, איך זה התחיל? וקיבלתי את זה פשוט על אינטגרציה בין שני הגבולות של המשתנה x נקודה, וזה יש פלוס האינטגרל. וה-t פריים הזה זה בסך הכל משתנה אינטגרציה. לא ליבל ממנו. בסדר? הנה, זה הפתרון. ואם אתם לא מאמינים, איך יודעים שפתרון של משוואה דיפרנציאלית הוא פתרון של משוואה דיפרנציאלית? גוזרים. אין לנו דרך אחרת לעשות את זה. גוזרים את זה, מקבלים פה יש נקודה, זה נופל, ולפי משפט מאוד חשוב שנקרא משפט היסודי של החשבון האינטגרלי, הנגזרת של האינטגרל, לפי הגבול העליון שלו, היא האינטגרנט. נכון? בהנחה שאין פה תלות פורשת בזמן כרגע. לא לסדר את החיים. אז ברור שזה מקיים את המשוואה הדיפרנציאלית. אז מכאן ואילך שאני אומר אינטגרציה, זה בעצם הפתרון. וזה תמיד נכון. אוקיי? תכף נראה, אם הפונקציה היא פונקציה מסובכת, זה יפה מאוד לכתוב את זה, אבל לא ברור שאני באמת יכול לעשות את האינטגרציה הזאת, בטח לא אנליטית. אבל אנחנו נראה שבאיזשהו מובן תמיד אפשר לעשות אותה נומרית. אנחנו נקרא לזה אינטגרציה נומרית שמשעות. יש כאן מישהו שלא ראה בשום מקום את המושג הזה של אינטגרציה נומרית? לא ראית? ראית. מי לא ראה? לא ראית. בסדר, הגיע הזמן. אז נראה. נדבר על זה קצת עכשיו. אז בעיקרון אלה משעות, באיזשהו מובן הצורה הדיפרנציאלית, כמו שאתם רואים, היא צורה שהרבה יותר קל לגזור אותה אינטואיטיבית. כי היא אומרת, משהו משפיע לי על הקצב של הגידול של האוכלוסיות, בעצם מה שהמשחק ששחקנו פה עכשיו היה בעצם דבר מאוד סטנדרטי, שאנחנו כותבים מודל של מערכת דינמית. אני יודע, יש לי את החוק שאומר איך הקצב משתנה, איך האוכלוסייה, וזה פחות או יותר ישיר מהבנה של הבעיה. כלומר, מה שעשיתי כאן זה כתבתי את הבעיה במתמטיקה. אבל מרגע זה ואילך נגמרו לי דרגות החופש, פרט לי שיש לי שם שלושה פרמטרים שהכנסתי פה, B, C ו-D, שכפונקציה של הפרמטרים האלה כל מיני דברים מעניינים יכולים לקרות. המערכת יכולה להשתנות בצורה לגמרי, להתנהג בצורה, האינטגרל הזה, כמה שהוא נראה פשוט, הוא דבר הרבה יותר מסובך. באופן כללי אין לנו, הוא גם לא ברור, שבדרך כלל קשה לגזור את המשוואה האינטגרלית, from first principles, אנחנו רואים אותה רק על ידי אינטגרציה. תזכרו את זה, לכן אנחנו עובדים לעבוד עם החוקים הלוקליים האלה. אנחנו שאל שאלו כל מיני שאלות, האם באמת לכל מערכת דינמית בעולם אני יכול לכתוב משוואה דיפרנציאלית, או משוואת הפרשים שמתארת אותה, כרגע נניח שכן, ואחר כך נראה גם למה העולם שלנו באמת מתנהג ככה.
גם אם זה לא נכון, אני תמיד, יש לי מתואר על ידי אינטגרלים, משוואות שפעמים, גם גזרות וגם אינטגרלים, באופן עקרוני גוזרים אם אתה מספיק פעמים, כל האינטגרלים ייעלמו, ואני אקבל בסוף משוואה דיפרנציאלית. לאו דווקא מסדר ראשון, נכון? אבל אנחנו, גם את זה אני מקווה שראיתם, כל משוואה מסדר גבוה, כל עוד הוא סופי, אני יכול לעבור, להביא להרבה משוואות מסדר ראשון. לכן אנחנו הרבה פעמים נחשוב על העולם שלנו, או תמיד נחשוב על העולם שלנו, כאילו מתואר על ידי משוואה מסדר ראשון, לאו דווקא אחת, הרבה כאלה. אמרתי כבר הרבה מאוד כאן, אבל אני מקווה שזה הכל ידוע. זה, אבל הדרך היותר פשוטה, לפחות בשני ממדים, וזה מצרנו נכון רק בשני ממדים, במקרה הזה אני יכול להבין משהו לפני שאני מסתכל על האינטגרל, על ידי ניתוח שאני אקרא לפני phase space analysis, גם אותו אני מניח שחלקכם ודאי ראה, מה אנחנו בעצם עושים? בואו נסתכל, נעקר את הזמן בעצם. בואו ננסה לתאר את התלות בין שני המשתנים האלה, x ו-w, במקרה הזה במישור, שניהם חד ממדיים, שניהם בין 0 ל-1. בואו נראה אם יש לי במישור הזה איזשהם נקודות מיוחדות שיכולות לעניין אותי. נכון? אז מה אנחנו, אז אנחנו מסתכלים על x מול w, אין כאן זמן. עכשיו, אז יש כמה נקודות שהן מעניינות באופן אוטומטי, באופן ברור. למשל, נקודות שבהן שתי הנגזרות מתאפסות, זאת אומרת, גם f1 שווה ל-0 וגם f2 שווה ל-0, כמו זה של x ושל w, אלה נקודות שברור שאם אני נמצא בהן, אני לא אצא מהן, נכון? כי הנגזרת היא 0, ושום דבר לא ישתנה. נקודות האלה אנחנו קוראים להן נקודות שבט, או נקודות שיווי משקל, או נקודות פיקס פוינט, או שאתם רוצים לקרוא להן. הנקודות האלה הן נקודות מעניינות במיוחד. במקרה הזה, הן מקבלות, כן, השאלה מצויר בציור הזה, זה החיתוך של ה... אני מצייר שתי הפונקציות האלה, ואני רואה איפה הן נחתכות, כן? איפה F1 שווה זהותית ל-0 ו-F2 שווה זהותית ל-0. אני מקבל שזה שילוב של הפרבולה הזאת, הפרבולה במקרה הזה שיש תורף, נניח שלא היה תורף, אם לא היה תורף אז הייתי מסתכל פשוט על הפרבולה, אם לא היה תורף, המשוואה של X, יש רק שתי נקודות שבט, כמו שכבר אמרנו, 0 ו-1, נכון? פה ופה. אז אלה שתי נקודות שאם האוכלוסייה הגיעה אליהן, לא יקרה שום דבר. אבל יכול להיות שיש עוד נקודת שבט, לא טריוויאלית באמצע, שנובעת מהעובדה שהטורף נמצא באיזשהו מובן בשיווי משקל, נקודת חיתוך נוספת של המשוואות האלה. זה לא ברור אפריורי שיש כזאת. אבל זה חיתוך של קו ישר עם פרבולה, אז קרוב לוודאי שיש כזאת. נכון? עכשיו, המשוואה השנייה היא גם משוואה לא לינארית, אבל אני יכול בעיקרון עכשיו למצוא את נקודות השבט, זה אומר לפתור את המערכת האלגברית, זה כבר לא משוואה דיפרנציאלית, שבה F1 שווה ל-0, F2 שווה ל-0, תמצא את כל הנקודות ותראה אם הם בתחום שמעניין אותך בכלל. כלומר, אם הפתרונות הם בתחום ש-X ו-W הם בין 0 ל-1. אז זה תרגיל פשוט שכולכם צריכים לדעת לעשות, למצוא נקודות שווה של משוואה כזאת. מוצאים את זה ורואים שאם X שווה ל-1 מינוס B-W, או זה נותן F2 נותן X שווה ל-D חלקי C, ואת החיתוך של המשוואה שלנו אני יכול או לא יכול לפתור. כן, אז אנחנו רואים פה שנקודות השבט הם 0 ו-1, ב-W כמובן, בהנחה שאין תורף, ואם יש תורף אז אני אקבל משהו קצת יותר מעניין, שתלוי בקבועים שלי. זה הנקודת שבט של X. אוקיי, אבל זה כבר ברור שהחיים הם יותר מסובכים מזה. כלומר, מה אם אני לא נמצא בנקודות השבט, או מה אם אני נמצא קרוב לנקודות השבט, איך אז אני מבין איך המערכת הזאת מתנהגת. אז מה אנחנו בעצם עושים בתיאור הזה? אנחנו אומרים, בכל נקודה אחרת, לאו דווקא נקודות השבט, ה-F1 וה-F2 האלה, מגדירים וקטור בשני ממדים, נכון? יש לי כאן בעצם שדה וקטורי, כמו שאנחנו קוראים לזה, שאומר, בכיוון של הוקטור הזה, כן, יש לו כיוון ויש לו גודל, המערכת תשתנה כתוצאה משינוי קטן של הזמן. אז בעצם מה שהמשוואה הדיפרנציאלית מתארת לנו, זה שדה וקטורי, במקרה הזה במרחב הפאזה הדו-ממדי, ולכן אני יכול לצייר אותו. זה תמיד נכון, אבל זה נכון, כאן אני יכול לצייר אותו. וזה תרגיל שאני בדרך כלל נותן פה במערכות לינאריות, לצייר כזה ציור. אפשר לקחת כל מערכת כזאת ולהשתמש במטלאב, למשל ברוטינה שנקראת קוויבר, שמציירת לכם מיד את החיצים האלה, ומציירת את כל השדה הווקטורי. כלומר, את הגודל ואת הכיוון של השינוי של שני המשתנים האלה, X ו-W, כפונקציה של הזמן. זה ברור? יש כאן מישהו שזה לא מובן לא מאליו? לא להתבייש, כן שוב, אנחנו, אם זה מובן מאליו, אני לא מתחיל לרוץ יותר מהם. שימו לב שנקודות השבט, בגלל הרציפות של הפונקציות האלה, השדה דועך לאפס לידם. נכון?
אחרת. אבל שימו לב שיש הבדל מאוד יסודי במבנה של השדה סביב נקודות השבט השונות של המשוואה שלי. אולי זה לא לגמרי ברור, אבל מה קורה למשל בנקודה הזאת? אז ברור שהשדה הוא קטן, זאת אומרת אם אני קצת עזוב בנקודת השבט, אז משהו כאן צריך לקרות, תלוי בכיוונים של החיצים. במקרה הזה החיצים נראה כאילו שהם מסתובבים מסביב. השאלה אם מסתובבים בצורה שמושכת אותי פנימה, או בצורה שזורקת אותי החוצה, זה לא 100% ברור אפריורי. צריך להסתגל על משהו בשביל לעשות את זה. וכאן לעומת זאת אני יכול לראות די מהר שהחיצים זורקים אותי החוצה. סליחה, לא, דווקא, אלה נקודות ישיבות. כאן החיצים מסתובבים ככה. משהו, יש איזה, אני רואה, קודם כל אני יכול לקחת את החיצים האלה ולהסתכל עכשיו על מסילות. להתחיל מאיזשהם תנאי התחלה. מה אני רוצה להגיד? כן, אני יכול לקחת נקודה, איזושהי נקודה בתחום, לעשות אליה את אותה אינטגרציה שדיברתי עליה קודם. כן, אז אמרתי באופן עקרוני, הפתרון של המערכת זה לקחת את ה-X התחלתי שלי ולהוסיף לו את האינטגרל הזה. עכשיו, מה זה האינטגרל הזה כפונקציה של השדה? זה אומר שאני בכל, אני יכול לעשות את זה באופן נומרי, גם אם אני לא יודע לחשב את האינטגרל הזה כפונקציה אנליטית, אני יכול להוסיף לו, לעשות את זה בצעדי זמן קטנים, ולדבר הזה אנחנו קוראים אינטגרציה נומרית. כלומר, אני יכול לראות איך X, ומה שנותנת למשוואה דיפרנציאלית, זה בדיוק הכלל הזה, היא מגדירה לי לחלוטין איך המערכת מתפתחת בזמן. זה מה שיפה במשוואה דיפרנציאלית. נותנת לי כלל דינמי. אם אני יודע איך אני נמצא ב-T, אני יכול לדעת איך X יראה ב-T פלוס H, ש-H הוא קטן, לדעת שאני מחשב את האינטגרל הזה מ-T עד T פלוס H בקירוב, או לא בקירוב, בדיוק, איך שאתם רוצים. אני לא אעשה כרגע קורס באינטגרציה, אבל ברור לגמרי שאם H הוא מספיק קטן, אז הפונקציה הזאת משתנה לאט בפנים. ואני יכול לקחת קירוב של הפונקציה הזאת, או על ידי קבוע, ואז אני מקבל אינטגרציה די גסה, או על ידי פונקציה לינארית, או על ידי פונקציה ריבועית, משהו מהסוג הזה שעליו אני יכול לעשות אינטגרציה. וכל הדברים האלה נותנים לי שיטות קירוב לחישוב האינטגרל. בסדר? אז אנחנו לא נעשה כאן כרגע קורס שלם באינטגרציה נומרית, זה דבר שאני רוצה שכולם יבינו באופן עקרוני איך זה נעשה. ויש לנו שיטות, כן, החל בשיטה הפשוטה ביותר, מה שנקרא שיטת אוילר, שאומרת, אני לוקח את XT פלוס H ו-XT, ועוד X נקודה כפול H, ואת X נקודה אני מקרא פשוט על ידי ערך של הפונקציה עצמה כפול H. כן. אז זה להניח שהאינטגרל הוא קבוע, האינטגרנד הוא קבוע בתוך התחום הזה, X, T עד T פלוס H. אם אני יכול לעשות דברים יותר טובים, להניח שזה למשל ניתן על ידי פונקציה לינארית, שקוראים לפעמים שיטת הטרפז, או רונגקוטה מסדר ראשון, ואני יכול לקבל היררכיה של קירובים לאינטגרציה הזאת על ידי שאני מניח יותר, מפתח בעצם בטור טיילור, את הפונקציה הפנימית הזו בפולינום, ממעלות יותר ויותר גדולות, מקבל שיטת אינטגרציה יותר ויותר עם מועילות מבחינה נומרית. כל מה שאתם צריכים לדעת זה שאפשר לעשות את זה כרגע, ואם צריך אז אפשר כן, יש איזה טרייד-אוף, כן, בין גודל הצעד ובין סדר הקירוב שלי, כן, אם אני רוצה לעשות צעדים קטנים מאוד, אני יכול לעבוד בקירוב רע, אבל זה יכול לקחת הרבה זמן. אם אני רוצה לעשות צעדים גדולים, אני יכול לקחת קירוב יותר גבוה, אבל אז אני צריך להעריך יותר מהפונקציה עצמה, אני צריך להעריך את הפונקציה ואת נגזרתה ואת נגזרתה השנייה וכן הלאה, בשביל לחשב טור טיילור כזה, עד איזושהי נקודה, וזה מביא אותנו, הטרייד-אוף, איפה בדיוק ה-age האופטימלי, או מה נותן את הזמן האופטימלי, שזאת אומנות שלמה שאני כרגע לא רוצה להתעסק איתה, ואנחנו בדרך כלל משתמשים בשיטות מסדר שני, זה מאוד נוח. כן, אז זאת למשל דוגמה לשיטת קירוב של אינטגרציה נומרית מסדר שני, זאת אומרת אני גרום לקוטה מסדר שני, אני מפתח את הפונקציה באמצע בפונקציה לינארית, ואני מקרב, מחשב בעצם בשתי נקודות, נקודה באמצע ועוד נקודה, שלוש נקודות האינטגרל, כן. לא רק בקצוות. אפשר להוכיח את זה כל מיני דברים טובים, שזה מתכנס בקצב כחזקה יפה של H, אני את הדברים האלה רוצה קצת לדלג עליהם, כי זה באמת כרגע פחות חשוב מבחינתי. אני מניח שגם ראיתם את זה בלב של מקום. מה שחשוב זה שיש לי שיטות לאינטגרציה נומרית, ושאתם יכולים לקרוא למטלאב ולהגיד לו, תעשה לו קשר רגע קוטה מסדר 4, ומה שהוא בעצם עושה זה מפתח את האינטגרל הזה באיזשהו פולינום מעלה רביעית, ומחשב אותה על ידי 4 נקודות בתוך תחום וכן הלאה. מה שבאמת חשוב, מה קרה? מה אתה עושה? איבדתי את ה... מה שאני רוצה כרגע להראות זה איך באמת נראים המסלולים האלה. טוב, אין לי את זה כאן.
באופן עקרוני, אם אני עושה, שאני עושה אינטגרציה נומרית, אני בעצם מקרב את השדה הוקטורי על ידי וקטורים מקורבים. אני בעצם מפתח, מקרב שדה הוקטורי, ודרך אחת לראות כמה טוב הקירוב שלי, זה להשוות את הציור שאני מקבל בשדה הוקטורי המקורי, לשדה המקורב שפיתחתי באיזשהו מה, באיזשהו קירוב של הפונקציה שלי, ואתם רואים שיכול להיות שבמקרים מסוימים הסטייה תהיה מאוד גדולה, כמו כאן, במקרים אחרים הסטייה היא מאוד קטנה. מה שבעצם התיאור הזה מצייר זה משהו קצת אחר, אני צריך לדבר על זה בהרחבה. מה שעשינו כאן, יש שדות וקטורים כאלה, מערכות דינמיות מיוחדות, שאנחנו קוראים להם מערכות הלינאריות, שעבורם השדה הזה הוא פתיר באיזשהו מובן אנליטי. ומה שאתם רואים פה, האדום והכחול, זה לא מה שאמרתי בדיוק, זה לא שיטת הקירוב האינטגרלית, אלא לינאריזציה של המערכת סביב הנקודה הזאת. המושג של לינאריזציה של המערכת לא לינארית, למי הוא לא מוכר? בסדר, מותר לך. גם אם אחד הוא לא מוכר, זו סיבה טובה לחזור לזה. אז בואו רגע אחד, אני פשוט רציתי פה שני דברים לעשות. האמת היא, שיש לי פה, למה זה נעלם לי כאן? לא. אני רוצה להראות פה איזשהו, יש כאן רשימות שבזמנו עשינו של לוי לשיעור הזה, לחלק הזה, אז הכל כתוב פה בעברית אפילו, עם המשוואות. אני רק רוצה להראות לכם את התמונה הזאת. רואים אותה? אז מה שאתם רואים פה, זה בעצם אינטגרציה נומרית של המשוואה שהתחלתי נניח באיזושהי נקודה כאן, לאורך הקו הזה, קצת מימין לקו הזה. וכשאני אומר אינטגרציה נומרית, זה אומר שאני נע כל הזמן לאורך הוקטור, אני מתקדם קדימה, הוקטור קצת זז, אני אמשיך הלאה, אני רואה שכולם יודעים את זה, אז בסדר. עושים לב שמה שקורה פה זה דבר די מעניין, כן, האוכלוסייה נעה כאילו במישור הזה, זה אומר ש-X התחיל נניח באיזשהו ערך קרוב ל-0, קצת גדול מ-0. ומיד נמשך, נע ככה, האוכלוסייה שלו ירדה, אז סליחה, W היה כאן גבוה ו-X היה נמוך, אז בהתחלה האוכלוסיית ה-X'ים ירדה, כן, הם נטרפו לגמרי כמעט, ושהיה מספיק קטן, אז הירידה של האוכלוסייה של ה-X'ים גרמה לירידה של האוכלוסייה של ה-W, כי הם תלויים בהם, ו-X התחיל לגדול, ולעלות וכן הלאה. בסוף אנחנו רואים פה משהו מאוד נחמד, שהמערכת הזאת מתכנסת בצורה לגמרי לא פשוטה, כן, בעזרת, יכול לעשות הרבה מאוד אוסצילציות מסביב לנקודה הזאת, אבל בסופו של דבר היא מתכנסת לנקודה הזאת, שאנחנו רואים שהנקודה הזאת היא באיזשהו מובן יציבה בפרמטרים האלה. כלומר, היא נכנסת לשם ונשארת שם. אנחנו רואים אטרקטור יציב, שימו לב שמסלול אחר לגמרי, שהתחיל פה בכלל, והביא אותי לאותה נקודה יציבה. כלומר, יש לנו כאן תופעה שנקראת משכן או אטרקטור, נקרא איזה נקודה אחת יציבה, ואיך בדיוק רואים את זה? השאלה אם אני יכול, הייתי יכול לנחש מראש שזה יהיה המצב, זאת אומרת שיכולתי לנתח את השדה הוקטורי הזה, נסתכל לא רק על נקודות השבט, אלא גם על הקווים שבהם אחת הנגזרות מתאפסת. אלה באיזשהו מובן face boundaries כאלה, אלה אזורים שאם אתה מתחיל בצד אחד שלהם, תשאר שם, ולא תחצה אותם, כי אתה לא יכול לחצות את הקווים האלה, ואני אקבל מיד שהפייס באונדרי שלי זה כאן וכאן, ואני אראה שבאמת הנקודה הזאת מושכת אליה את הפתרונות ממרחב מאוד מאוד גדול, אבל יכול להיות שיש אזורים אחרים שלא ימשכו את זה. אני אקרא באופן פורמלי, במקרה הזה אם אני מתחיל פה, אני אגיע למקומות אחרים לגמרי. שימו לב שהאוכלוסיות עצמן עולות ויורדות ומשתנות עם הזמן, אבל בסופו של דבר נוצרת פה התכנסות לנקודה אחת יציבה, זו התנהגות מאוד מאוד פשוטה. השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לשאול זה האם אני יכול באיזשהו מובן אנליטי לדעת אם הנקודה הזאת, נקודת השבט הזאת היא יציבה או לא. וזאת בעצם השאלה הראשונה החשובה שאני רוצה באמת להתעסק איתה. אז אני אחזור רגע אל השקפים האלה. איפה הוא נמצא? הוא נמצא בעמוד של ההרצאות שלנו. בהרצאה השנייה, יש שם את השקפים ואת המסמך, הכל כתוב שם. כל מה שאני אומר לכם עכשיו, אני בכוונה לוקח מתוך הדברים, החומר של הקורס. כמובן שאלה
דברים סטנדרטיים שעשו את הרבה מקומות אחרים. למשל, אני מתלבט אם ללכת עם השקפים או לעבור ללוח או יותר, נראה. יש מישהו שעד עכשיו משהו שאמרתי היה לחלוטין לא ברור, או לא לגמרי ברור, או דורש איזושהי הבהרה? זה מצריך להיות לגמרי ברור. אז אני רוצה להסתכל על מקרה מיוחד, אני רוצה לעשות שני דברים. כן, המשוואות שתיארנו קודם היו משוואות שהיה בעצם תלות של שני משתנים, כן, היה לי את ה-X ואת ה-W הזה, ואני רוצה, כן, אמרנו שבעצם קיבלנו שדה וקטורי, כן, שתיאר את הקשר בין X, בין הנגזרת, אמר לי בעצם איך הנגזרת של X במקרה הזה משתנה כפונקציה של שני משתנים, תחשבו על זה כ-X ו-W, כאן כתבנו את זה כ-X כ-U ו-U, ומעכשיו ואילך אני תמיד אשתמש ב-X בתור הסימון למצב באיזשהו מובן של המערכת, אנחנו תכף נראה מה נתכוון בזה, וב-U בתור איזה משהו שישפיע עליו, או הכניסה, או הבקרה, או כל מיני דברים אחרים. כרגע, למרות שבתיאור של מה שהיה כאן עד עכשיו, שני הדברים האלה הם משתנים דינמיים, אנחנו עושים את ההבחנה הזאת שאני מדבר על התלות של X, ויש את התלות של X בעצמו, שזה אני קורא חלק האוטונומי של המערכת, ויש את התלות של X במשתנים אחרים שמשפיעים עליו. את המשתנים האחרים האלה, אנחנו נקרא להם U, או נקרא להם משתנה כניסה. עכשיו, אמרתי קודם שהמערכת היא לא לינארית, ואני, מתוך התנודות הראש שלכם, הבנתי שכולם פחות יותר מבינים מה אני מתכוון. אם הייתי רוצה לכתוב את הצורה הלינארית, הכי כללית של מערכת כזאת, מה היא יכולה להיות? כן, אז אם זה באמת, אז די קל לראות, אנחנו נעשה את זה שוב על הלוח ברגע שנראים את המסך, שהצורה הלינארית הכללית ביותר של מערכת כזאת, שהיא מקיימת מה שקראתי עיקרון הסופרפוזיציה, כלומר שאם יש לי, לא פונקציה צריכה לפונקציה לינארית, זאת אומרת שקומבינציה לינארית של X'ים וקומבינציה לינארית של U'ים תעבור לקומבינציה לינארית של השדות הווקטורים. נכון? אז באופן כללי כמובן לא נכון. כשזה יהיה נכון, אין לי הרבה ברירה. הדבר הכי כללי שיכול להיות פה, זה קבוע כפול X ועוד קבוע אחר כפול U. אנחנו נראה שבמקרה כללי זה יהיה וקטור וזה יהיה גם וקטור וזאת תהיה מטריצה וזאת תהיה מטריצה גם כן, אבל זהו, כל דבר אחר הוא לא לינארי. נכון? אפילו תוספת של קבוע כבר עושה לי כאן בעיה, נכון? תוספת של קבוע מזיזה אותי, ואם אני אוסיף אותה פעמיים, אז אני לא יכול אפילו להוסיף קבוע. אז הצורה הלינארית הכי כללית שאני יכול לחשוב על מערכת שתלויה בשני משתנים, שזאת תהיה פונקציה לינארית של שני הדברים האלה, זה קבוע כפול X ועוד קבוע כפול Y. זאת אומרת, זה פונקציות לינארית שעוברות דרך הראשית. נכון? תאמינו לי כרגע, מי שזה לא 100% ברור לו מיד, שאין דבר אחר. יכולתי גם לגזור את זה על ידי, להוכיח לכם את זה, כן? תכתבו את העיקרון הסופרפוזיציה, ותניחו שהפונקציה היא רציפה, ותראו שזה הפתרון היחידי שלה. אבל אנחנו לא מתמטיקאים כרגע. אני רוצה שתדעו שזה לא סתם נטסתי מהאצבע, זה קל מאוד להראות שזו הצורה הכללית ביותר של פונקציה לינארית. אבל עשו לי שזו תשובה דיפרנציאלית, כלומר אני מקבל כרגע שהמערכת הלינארית הדינמית של תלויה בשני משתנים, הכי כללית שאני יכול לחשוב עליה, היא קבוע כפול X וקבוע כפול U. עכשיו, השאלה הבאה, כן, אוקיי, מה היתרון של מערכות לינאריות? מערכות לינאריות, מערכות שזאת התלות שלהן, ש-X נקודה הוא קומבינציה לינארית של האינפוטים והמצב. יש לה את החלק הזה שאני קורא לו החלק האוטונומי, כלומר איך X משפיע על הקצב של שינוי של עצמו, והחלק שאני קורא לו חלק האינפוט או החלק החיצוני של המערכת, איך U, איך משתנה אחר משפיע על X. יש הבדל מאוד יסודי בין שני הדברים האלה. כן, המערכת, החלק הראשון, גם אם אין U, כלומר בהיעדר כל U, הדבר הזה כבר יכול לעשות דברים מעניינים. כן, זה החלק הזה של X כפול 1 מינוס X שראינו קודם, הפרבולה הזאת, היא כשלעצמה יכולה ליצור דינמיקה מאוד מעניינת, זאת אומרת, האוכלוסייה יכולה לגדול ולקטום ולהשתנות בלי שום קשר לאוכלוסייה של הטורף. נכון? אז אנחנו מבחינים, עושים הבחנה מאוד מאוד גדולה בין ה-A וה-B האלה. A מתאר את החלק האוטונומי של המערכת, B מתאר את ההשפעה של הקלט או של האינפוט עליה, של גורמים אחרים. אז בשלב ראשון אנחנו רוצים לחקור מערכות אוטונומיות, ואני כבר רוצה לחשוב על X הזה כווקטור N-ממדי. לצורך העניין דו-ממדי כרגע. תחשבו רגע על ה-X וה-W של המשוואה הקודמת כשני משתני X, X1 ו-X2. בסדר?
עכשיו, אני טוען, אז יש שני דברים יפים במערכות לינאריות. שני דברים מאוד מאוד חשובים שהופכים אותם לכל כך מרכזיים בסיפור שלנו. א', מערכות לינאריות, כל הדעים והבים האלה, כל הקבועים האלה באמת קבועים, אני יכול לפתור אנליטית. אז מה הפתרון? אנליטית. אני צריך את זה, אני חושב שפה אני אצא מפה, אני יכול לפתור אנליטי. אז זה לא כתוב פה, אז אני אראה לכם את זה תכף על הלוח. יש איזה פתרון אנליטי סגור, כלומר באיזשהו מובן אני יודע לעשות את האינטגרציה. זה אחד הדברים היפים במערכות לינאריות, אני יודע לעשות את האינטגרציה, אנחנו נשתמש חזק מאוד בעובדה הזאת. אנחנו כל הזמן נעביר את המערכת למערכת לינארית, ואז נראה מה האינטגרציה. דבר שני שאני יכול לעשות, שזה כן אני רוצה להראות פה, על השקפים, אני יכול לקרב את המערכת בכל נקודה במרחב הפאזה הזה, במרחב הקונפיגורציה שלה, על ידי מערכת שהיא לינארית מקורבת. וזה מה שקוראים לינאריזציה של המערכת. כלומר, איך אני עושה דבר כזה? נניח שאני רוצה להסתכל על המערכת סביב הנקודה הזאת. אותה נקודה שקראנו לנקודת השבט, בגלל שבוי משכן. אני רוצה לדעת איך נראית המערכת הלינארית שמקרבת אותה פה. מה הייתי רוצה לעשות? בשביל להפוך את המערכת המקורית שלי למערכת לינארית, מה אני צריך לעשות? להסתכל על קרוב לינארי. אני עושה מה שקוראים לינאריזציה של הפונקציה, של הדינמיקה עצמה. כלומר, אני מסתכל על טור טיילור סביב הנקודה הזאת, אני יודע שהערך בנקודה עצמה היא אפס, זאת הנקודת שיווי משקל, לכן אני צריך להסתכל על הנגזרת הראשונה של הפונקציה. ולקחת את קירוב טיילור מסדר ראשון בלבד של המערכת הדינמית, לזה אנחנו קוראים הלינאריזציה של המערכת, אני אדבר על זה עוד תכף בצורה יותר, אם זה לא מספיק ברור. ואנחנו עושים את זה, כמו שאמרתי, על ידי קירוב טיילור. עושים לב שאני עושה שם משהו אחר לגמרי ממה שעשיתי קודם. קודם פיתחתי את המערכת בזמן שעשיתי אינטגרציה נומרית, והסתכלתי איך היא התפתחת בזמן, בלי לעשות לינאריזציה למערכת. עכשיו אני עושה שוב פיתוח טיילור, אני לוקח את המערכת סביב הנקודה x0, שזו נקודה שיווי משקל שלי כרגע, ושואל איך הפונקציה הזאת, שתיארה לי את הדינמיקה, מתנהגת בסדר ראשון שאני זז מ-x0. כאן אין זמן עכשיו, אני מסתכל על מרחב הוקטורי הזה ומקרב אותו. כן? אז כמו שאתם יודעים, אני יכול לפתח בתור טיילור עד סדר ראשון, הסדר הראשון מכיל את מה שאנחנו קוראים עבר הנגזרת. עכשיו אני אומר דברים שאמורים להיות ברורים לכולם, אבל אני מזניח פה משהו. אני מזניח דברים שתלויים בסטייה מ-x0 בסדר הבא. בסדר? אם אני עושה את זה למערכת וקטורית, אני רוצה לדעת, זה עכשיו וקטור במקרה הזה דו-מדי, יכול להיות יותר מדהים, זה וקטור, איך אני אפתח טור טיילור במערכת וקטורית? שוב, אני בשנה ב' אני ממש מוכיח את זה לאט לאט, מה אנחנו עושים פה? אנחנו יודעים שבעצם באופן נגון זה בדיוק אותו דבר, כן, זה מה שיפה בכתיב הווקטורי, הפונקציה היא בערך הערך שלה ב-x0, שאנחנו יודעים פה שהוא 0, זאת נקודת שבט, ועוד הדבר שמקביל פה לנגזרת כפול x, מה זה הדבר הזה כאן במקרה הווקטורי? איך קוראים למטריצה הזאת? זאת מטריצה, כן, זה. כי זה וקטור, וזה וקטור, זה צריך לאיזושהי מטריצה שמעבירה אותי ביניהם, נכון? למטריצה הזאת אנחנו קוראים למטריצת היעקוביאן, כן, ה-J הזה, אנחנו שונים אותו פה ב-J, והמטריצה הזאת, כמו שאתם אומרים, הייתם לדע, מוגדרת ככה. כלומר, ההכללה של הלינאריזציה, של לקחת את הסדר הראשון של הנגזרת, היא פשוט לקחת את מטריצה שבנויה מכל הנגזרות של כל ה-Fים, תזכרו שיש n Fים, כי אנחנו מדברים על n ממדים, אז יש n פונקציות F, כל אחת מהן היא פונקציה של n משתנים, x1 עד xn, זה תמיד אותו ממד. למה זה תמיד אותו ממד? כן, כי הנגזרת של x בזמן היא וקטור בממד של x, נכון? זה לא לגמרי מובן מאליו, אבל תחשבו על זה רגע, זה וקטור בממד של x. זה בעצם מתאר את השדה הווקטורי, איך הווקטור הזה משתנה כפונקציה של הווקטור, ולכן תמיד יש לי n משתנים שאני מעביר אותם לווקטור n ממדי, לכן יש לי תמיד בדיוק n פונקציות f של n למשתנים האלה, ולכן יש לי מטריצה ריבועית שכל הנגזרות המעורבות, df ל-dx1, dfi ל-dxj, מטריצה הזאת היא לא בהכרח סימטרית, אני לא יכול להגיד באופן כללי שום דבר, פרט לזה שאם הדברים ממשיים אז הכל ממשי, אבל לא יותר מזה. המטריצה הזאת אנחנו קוראים, זה בעצם הקירוב מסדר ראשון הלינארי של פונקציה לא לינארית כלשהי. כלומר שאנחנו עושים את זה סביב נקודת שבט בשלב הזה, אז fx0 עצמו נופל לנו, כי הוא 0. והדבר היחיד שנשאר בדינמיקה, הסדר הראשון שנשאר,
למטריצה הזאת J, שהיא בדיוק אותה המטריצה A שדיברנו עליה קודם. נכון, זה J בנקודה, יפה מאוד. אם זה הייתה מערכת לינארית באמת, אז ה-J הזה היה קבוע בכל העולם. כרגע אנחנו עושים אותו באותה נקודה שבה אנחנו עושים את הלינאריזציה. כן, את צודקת. אני לא רוצה להשים אף אחד, אבל לא אני כתב את השקפים האלה. זה בסדר. אז, אבל אני הייתי מספיק עצלם שלא לכתוב אותם. בכל אופן, מה שאתם רואים בתמונה הזאת, ועם זה אני פחות או יותר מסיים, לא לגמרי, זה ההבדל בין השדה הוקטורי הלינארי, כלומר אותה מטריצת יעקוביאן שפועלת על כל אחד הוקטורים, וזה יוצר את השדה האדום פה, וכולכם רואים את הצבעים, ובין השדה המקורי שלי. שימו לב מה שקורה, כן, וזאת סביב הנקודה הזאת J, אז שימו לב שבאמת שאני קרוב יחסית לנקודה, ההבדל בין השדות האלה הולך הוא נעשה קטן, אבל ככל שאני מתרחק יותר, ופה בנושל, יכול להיות שאין שום קשר בין השדה המקורי שלי ובין השדה הלינארי שמתאר אותו. אוקיי. זה אבל נותן לנו כלי מאוד מאוד מעניין לנתח את ההתנהגות ליד נקודה מסוימת. כלי מאוד פשוט, מהסיבה שכבר אמרתי, מערכת לינארית אני יודע לפתור, אני אומר שגם אתם יודעים לפתור, ותכף נראה איך עושים את זה. אז בעצם אני יכול להגיד, אם אני נמצא כבר קרוב לנקודת השבט, אני יכול להבין בדיוק איך המערכת מתנהגת, על ידי ניתוח לינאריזציה שלה. קודם כל זה נותן לי קירוב טוב, שאני יכול להוכיח עליו משהו, להתנהגות של המערכת ליד נקודה מסוימת. ובית, אנחנו נראה מיד שלמשל התכונה הזאת, אם הנקודה הזאת היא יציבה, זאת אומרת, מושכת אליה את המסלולים, או לא יציבה, או כל מיני דברים כאלה, נשלטת לחלוטין על ידי הלינאריזציה של הנקודה, גם שאמרתי לא לינאר. למעשה אני אוכל לכם משהו הרבה יותר כללי מזה. אנחנו נגדיר יציבות במובן קצת אחר שנקרא יציבות ליאפנוב, שזה אני אעשה מתחילת השיעור הבא, שזה אומר שאם אני התחלתי קרוב באיזשהו מה אני אשאר קרוב. שימו לב שזה בדיוק מה שקרה לרובוט הזה, כי אני יצבתי אותו פחות או יותר ליד הנקודה הלא יציבה הזאת, ועשיתי משהו לדינמיקה, זה בדיוק הסוד הגדול של הבקרה כאן, עשיתי משהו לדינמיקה שייצב את המערכת. ומה שבעצם עשיתי זה יצבתי רק את החלק הלינארי שלה, ולכן שהתרחקתי יותר מדי מהנקודה הזאת היא נופלת מיד. כן? אבל אם אני ניצב באזור שבו הלינאריזציה פחות או יותר עובדת, אז המערכת הזאת נשארת ואני דואג להחזיר אותה אל נקודת שבט. כך שהדבר הראשון שהרובוט הזה יודע לעשות, הוא קצת יותר מסובך מזה כי יש לו גם גלגלים והוא זז על הרצפה, אבל זה איכשהו בעזרת התנועה שלו להישאר במצב שהוא יציב, כמו שכל אחד מכם, אני מניח, יודע לעשות למקלות או לדברים כאלה, נכון? אז אנחנו בעצם יצבנו, במערכת הזאת, זה הכלל המשפר אחד שאפשר ללמוד כבר היום, יצרנו איזשהו מצב שאנחנו שולטים על הלינאריזציה של המערכת בנקודת היציבה המשקל הלא יציבה הזו, ואם נצליח לייצב את המערכת הלינארית, צריך להוכיח למשפט שיבטיח לנו שגם המערכת הלינארית, כל עוד לא התרחקתי יותר מדי, יוצבה. תבינו למה שאמרתי עכשיו, זה חצי מתורת הבקרה. איך עושים את זה? אז אנחנו נעבור בשיעור הבא לדיון הרבה יותר מפורט בהתנהגות של מערכות לינאריות. כמו שאמרתי, שם החיים קלים, יש לנו תורה מתמטית סגורה ושלמה, הכל חוזר לתכונות של מטריצות וערכים עצמיים של מטריצות, וכל מיני דברים נורא פשוטים. אקספוננטים, בעצם זה כל מה שיש שם. אקספוננטים של מטריצות, וכמה דברים פשוטים כאלה שאנחנו צריכים ללמוד להכיר. אחרי שנדע לעשות את זה, נחזור אל המערכת הלא לינארית, כמו זאת. ודאי שהיא לא לינארית, זה ברור לכם שהיא לא לינארית. אם זה לא ברור, אז אנחנו נכתוב את המשוואות שלה ותראו שזה לא לינארית, זה מתנהג כמו מטוטלת מתמטית שהיא לא לינארית, אומרים הסוג הזה. ואנחנו נראה איך אנחנו יכולים לייצב אותה, שזה ילווה אותי המודל הספציפי הזה, תקופה מסוימת, בתור דוגמה קונקרטית לייצוב של מערכת, ונלמד מתוך התכונות של היציבות של המערכת הלינארית, כן, במובן הכללי הזה שתיארתי עכשיו של ליאפונוב, נראה שיש שם מתמטיקה מאוד יפה, פונקציות ליאפונוב, משוואות ליאפונוב, כל מיני דברים יפים של מה מייצב לי בדיוק את המערכת, ונראה באיזה מובן אני יכול להשתמש בתורה הלינארית כדי לייצב את המערכת הלא לינארית, איפה כן, איפה לא, ואחר כך, אחרי שנלמד לעשות את זה, נשאל את השאלה יותר כללית, איך אני מייצב מסלול שלהם של מערכת באופן שיהיה באיזשהו מובן אופטימלי, כן, איך אני מגיע מ-A ל-B ב-GPS שלי, כן, מנקודה לנקודה, כך שאני אעשה מינימום דלק, מינימום זמן, מינימום אורך, מה שאתם רוצים, כל הדברים כאלה, וזה יבטן לבקרה אופטימלית. זהו, שיעור שני נגמר. אני מאוד מקווה שאלה שנמצאים פה יגיעו גם בשבוע הבא. בינתיים סטאס יכין אולי איזשהו ווב פייג' יותר מסודר ואולי גם תרגיל, אבל זה נראה.
ואם אתם עובדים על עוד אנשים ש...